אנחנו קוראים בפרשת כי תבוא, שכשאדם מביא ביכורים, אז הוא בא ומספר, הנה הבאתי ביכורים. אבל הוא לא רק מודה על הביכורים, הוא מודה על האדמה שצמחו שם הביכורים, הוא מודה על ארץ ישראל, הוא מודה בכלל ליציאת מצרים, הוא מודה על כך שהקדוש ברוך הוא גאל את יעקב מלבן הארמי. למה? כי כשאדם מודה על משהו, הוא צריך להודות על כל הטובות שהשם עשה לו. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך ולבטיך. אתה אהבה לוי והגר אשר בקרבך. ומה חלק מההודעה הגדולה? זה כשאתה מתאר פה את יציאת מצרים, אז תיאור יציאת מצרים הוא ממש ב2-3 פסוקים. אחד מהפסוקים זה ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוננו ואת עמלנו ואת לחצנו. שהדבר שגרם את יציאת מצרים זו הצעקה. על זה אנחנו מודים. שהקדוש ברוך הוא פתח שערי תפילה. כי מי אנחנו? מה אנו? מה חיינו? הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם 400 שנה, ופה אחרי 210 שנים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם מתפללים, אפילו 400 אלה משתנות. ועל זה אנחנו מודים. כי גם היום, למה נקרא שמו של ישמעאל בשם הזה? כי בזכותו הקדוש ברוך הוא ישמע לתפילות עם ישראל. ויגאל אותם את צרתם. אז אם יש משהו שכואב לנו, עכשיו הזמן לצעוק אל השם, סליחות, ראש שנה, כיפור, יגאלנו גאולה שלמה, אמן ואמן. אמן.